טוב, אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, מתרגשות. המקום שהוא בעצם, המטרה שלו זה למתג מחדש את הגירושים, אבל לא רק, אלא הוא גם יהווה בעצם גשר לשאר תחומי חייכם. אז תרגישו חופשי לקרוא לעצמכם גם מתגשרות וגם מתרגשות, כי הפעם בא לנו לבוא בשיחות לב פשוטות, אותנטיות וכנות באמת, כמו שיחת נשים איכותית על קפה, דמעות ועומק. כמי שהתגרשה לפני מעל עשור, ומהפחד הכי גדול ומבעית שיש, חובה גשרים לעולמות חדשים וריגושים בלי סוף. אז הגיע הזמן בתוך כל תהליכי המודעות, הניו אייג', הרוח והחושך והמים, פשוט להביא את עצמנו בלי מומחים, בלי מודלים, בלי מנטורים, בלי יועצים, יועצי על חלל ובכלל, כי גם ככה כל התשובות בתוכנו. אז היום האורחת הראשונה שלי היא אישה מאוד מיוחדת, שאותה אני דווקא לא אציג בהתחלה, אני אציג אותה בסוף, מהבחינה של מה שהקשר שלה בחיי. אוקיי? זאת אומרת, האורחת הראשונה שלנו, קוראים לה שירלי, תכף את תציגי את עצמך, אבל אני דווקא לא רוצה שהמאזינים שלנו, ששומעים אותנו בפעם הראשונה, ניתן את זה ככה במתח הכיף, ובסוף נספר בעצם מה הקשר שלנו בחיים אחת של השנייה. אז אוקיי, אז אולי תתני לנו בעצם, תספרי לנו קצת על עצמך, תתני לנו רקע, תציגי את עצמך. אוקיי, אז קודם כל אני מתרגשת מאוד להיות פה. אני מתרגשת עם כל המשמעויות של המילה, כי אני גם מתרגשת כגרושה וגם מתרגשת באמת בבטן, בלב וכאלה. אני בת 48, אימא ל3 בנות, במקצועי אני צורפת, מעצבת תכשיטים ובעלת בית ספר לצורפות ברמת השרון. ואני וואלה בשנים האחרונות מאושרת ושמחה בחלקי יותר ויותר. נכנסתי לעולם כזה שגורם לי להסתכל על החיים בזוויות שונות ממה שהורגלתי כל החיים. ואני מגלה על עצמי המון דברים. אני אוהבת שאמרת את זה, שאת מגלה על עצמך דרכים חדשות בעצם להסתכל על עצמך ועל החיים בכלל. נכון. אני בזמן האחרון, בשנים האחרונות בכלל מגלה שלימדו אותנו הכל הפוך. שלא סתם כתוב במקורות שלנו, עולם הפוך ראיתי. זאת אומרת, כל דבר שלמדנו מגיל 0, אם אנחנו נרצה לדעת בצורה כזאת קיצונית מה הדבר הנכון שיקל עלינו לחיות חיים יותר מטיבים, פשוט צריך להפוך את זה. לקחת את זה 180 מעלות, ועם הפרקים אנחנו נראה גם דוגמאות מה זה אומר עולם הפוך ראיתי. אבל לצורך העניין באמת תהליך גירושין, שזה אולי אחד התהליכים שהכי מעצימים ומאיצים גם, לא סתם אמרתי את המילה הזאת, את המקום הזה של להכיר את עצמנו, מעיניים חדשות אבל, נכון? לא מאורית הילדה, מאורית הקולגה, מאורית הראיה, מאורית האימא. זה מין איזשהו מאלץ אותך לעשות מסע פנימה ולהתמודד עם כל כך הרבה דברים שלא היית מתמודדת באיזשהו אזור שנוח לך והכל בטוח בארבע קירות שלך במקום אחר מן הסתם. כן, לגמרי. את מתחברת למקום הזה? אני מתחברת לזה מאוד. אני גם חושבת שאני באופן אישי במערכת נישואים שלי וגם בכל הקשרים שהיו לי לפני, הייתי מאוד, נתתי במה מאוד לבן זוג ואולי פחות לעצמי. ודווקא כשנפרדתי והתגרשתי ופתאום עמדתי פשוט לבד, אז גיליתי את האיכויות שלי, שלפני זה הם היו שם, אבל הם היו כאלה סביב בן אדם אחר, ולא סביב הבן אדם שאני. מבינה? זה מדהים מה שאת אומרת, זה כאילו להרים להנחתה על מקום שאפשר, קודם כל אני ישר עוברות לי מלא נשים
בראש, וגם אני כמובן בתוכן, איך אנחנו באופן טבעי מפנות תמיד את הדרך שלנו לבני זוג שלנו. כל אחת מהסיבות שלה, מהתבניות שלה, מהמנגנוני הנפש שלה, מתפיסת העולם שלה, אבל זה לא משנה כמה את אישה עצמאית, חזקה, פמיניסטית, יש משהו כשאנחנו נכנסות הביתה למערכת הזוגית, אני לא מדברת בחוץ, למערכת הזוגית, שזה בדיוק מה שאת אומרת. כי מי שמכיר אותך מהשנים יודע שאת לא פריירית. בואו נשים את זה על השולחן. את לא איזו אישה שנחבאת אל הכלים, שלא אומרת מה היא חושבת, את לא אישה תלותית, את אישה חזקה, תמיד היית, בלי קשר למערכות יחסים, עצמאית, יוצרת את המציאות, רוצה משהו, הולכת, לוקחת. נכון? זה נכון להגיד את כל הדברים האלה? מאוד נכון. ועדיין, ברגע שאת מדברת על המערכת הזוגית הקודמת, תראי מה פתחת להגיד מכל הדברים, את המקום שנתת, את הבמה לבן הזוג שלך. וזה בעצם הוביל אותי... הבמה האישית של בעצם כי שאלת על דברים אישיים שאתה לומד להכיר בעצמך, ובגלל שאתה כאילו מחובר, והמיינד שלך בהקמת המשפחה, וכל הסיפור הזה סביב הבעל והילדים וכל הדבר הזה, אני חושבת שיש שם מקום אני לפחות שכחתי קצת מעצמי, והייתי צריכה מאוד מאוד, לקח לי זמן להיזכר בדברים האלה, ואני אגיד לך עוד משהו על המקום הזה שאמרת. כן. זה הרבה החינוך שאנחנו מקבלים בבית. אנחנו מקבלים חינוך בתור אישה, ילדה, גם בבית ספר, גם אפילו תמיד זכור לי הסיפור הזה של רון, שהיא רצתה לעלות לאוטובוס. אני גם חשבתי על זה עכשיו, ואמרתי, אני אספר אותו, אני לא אספר אותו. לא, תספרי אותו. אני אספר בכמה מילים, זה שרון, יש לה דוגמה בבית לאישה חזקה, עצמאית, אני רוצה לחשוב שיש לה דוגמה אישית מאוד טובה לאהבה עצמית ולבחור בעצמך. ועדיין, אני רואה יום אחד שהיא חוזרת מבית הספר, והיא משתפת אותי, שבעצם עולים להסעת בית הספר, בסדר ההגעה שההורים מורידים ליד התחנה, והיא תפסה מקום לעלות ראשונה או שנייה, אוקיי? ואז הגיעו הבנים, דקה, 2, 3, זה בכלל לא משנה, הם גם יכולים להגיע רבע שעה אחרי, וברור להם שהם עולים ראשונים לאוטובוס, לתפוס את המקומות הטובים. ומה הבת שלי עשתה? האם היא עמדה על שלה ואמרה, לא, זה המקום שלי, הגעתי לפה לצורך העניין ב7, ואתה הגעת ב7:10? היא פשוט זזה באופן טבעי. מה, היא נולדה עם זה? היא פשוט זזה ונתנה את המקום. זה מטורף. לילד, הוא אפילו לא צריך להיות כזה חזק, הוא פשוט הולך בעולם ראוי מעצם היותו, שמה שהוא רוצה הולך להתבצע ולהתגשם במקום הכי פשוט של זה. אז מה את חושבת, שזה אבולוציה הדבר הזה? זה כאילו משהו שכאילו הטבע בעצם? זהו שזה משהו שאנחנו בני האדם... כי עובדה, הנה, אנחנו מדברות עלינו עכשיו, הדור שלנו, אנחנו, נכון. הילדות שלנו. נכון. הדברים שכאילו, מאיפה היא הביאה את זה? תראי, קודם כל אני יכולה לחשוב על כל מיני סיבות, אבל לא... אני חושבת שיש משהו בבנים שמגדלים אותם, באמת, מגדלים אותם ככה. זה עניין תרבותי, זה עניין משפחתי, זה עניין אבולוציוני גם, הכוח הזה, אבל באמת מספיק שאימהות ואבות מגדלים ילד בתור הנסיך שלי, המלך שלי, אם נפלתי אני לא יראה את הרגש שלי ואני לא אבכה ואתה גבר ולא נורא ולא קרה כלום ואתה במין, וזה אנשים נהדרים, זה לא קשור, אבל אתה, כל השפה וכל האנרגיה, כל הרטט הזה שאתה בא לילד, לבן, לאיך שאתה רוצה שהוא יהיה בעולם, הוא אחר מאיך שאתה מגדל כנראה את הילדה, שאתה אומר לה, אוקיי, לא נורא, ורקות, ותוותרי, ואפשר בעוד דרך, ואם היא תיפול מאותה מגלצ'ה, אז כל גישה בכלל תהיה אחרת, אז... וגם אני חושבת שזה משהו קולקטיבי,
בהיסטוריה שאנחנו מעבירות אותה באופן בין דורי, שהוא בוודאי לא קשור רק לרון, לילדה שלי. זאת אומרת, תחשבי מכמה כיוונים זה מגיע, ולכן זה כל כך עמוק, גם בתא המשפחתי, גם שיש גבר שמגדל בן, גם שזה תרבותי, גם שזה חברתי אמרנו, גם שזה ברמה הקולקטיבית, גם בקטע של האבולוציה. אז אתה אומר, אוקיי, זה לא מפתיע, לצערי הרב. נכון. לא משנה שבהשתקפות זה מביא בדיוק את היכולת לעשות על זה את העבודה, אבל זה מה שזיהיתי מסיטואציה מאוד פשוטה. אוקיי? אבל אני רוצה לחזור איתך למקום הזה שאמרת שנתת את הבמה, כי היום באיך שאנחנו חיות ובדיבור שלנו ובתפיסת עולמנו, שאנחנו יודעות שבאמת כל מה שקורה לנו, אנחנו בעצם מביאות מהעולם הפנימי שלנו ומתוכנו, וזה בסוף משתקף רק בחוץ. אז שירלי הילדה, זאת אומרת, יש שם איזשהו, במערכת היחסים של הבית שלך, שאיך שאת גדלת, התבניות שלך, הפצע שלך, היום כשאת יכולה לעשות, כבר את לא מעורבבת רגשית כמו, כמה זמן את גרושה? 10 שנים. מעל 10 שנים קצת, 10 שנים. זה המון זמן, זאת אומרת, הדברים שקעו, נרפאו. אז האם את יכולה לעשות את הזום אין וזום אאוט הזה, להסתכל על מערכת היחסים הקודמת שלך, ועל הילדה שלך, ובעצם למצוא מכנה משותף במה שהבאת לאותה מערכת יחסים הראשונה. אוקיי, אני יכולה לתת דוגמה מעצמי אם זה יעזור. אני גדלתי בבית לכאורה נורמטיבי, ההורים שלי נשואים עד היום, ובסיפור הפרטי שלי גדלתי עם משפחה, אבל הרגשתי בלי, כי לי היה טראומה מסוימת בילדות, שאילצה אותי לחיות בצורה כזאת שהקרקע היציבה שלי התערערה, ואומנם הייתה לי משפחה והורים ואחים והכל, אבל התחושה עדיין הייתה שאין. אוקיי? את הדבר הזה לקח לי שנים להבין שאני משחזרת בנישואים הקודמים שלי. זאת אומרת, להיות עם משפחה, אני, הבן זוג הקודם שלי, שתי הבנות שלנו, עבודות, בית, לימודים, הכל קורה, ועוד הכל קורה בצורה החיצונית הכי מדהימה שיש, כן? חיצונית. כן, זה תמיד ככה. זה תמיד ככה, אבל הרטט, מה שחייתי באמת בכנות, אחרי שלמדתי לשחרר את הסיפור הפנימי שלי, ברגע אחד של הערה, אחרי הרבה מאוד שנים, אמרתי, fuck it. עשיתי copy paste. כמה שחשבתי שבחרתי הכי אחר מהילדות שלי, ולהתרחק מהפצע הזה ומכל מה שהרגשתי, בחוויה הרגשית שלי, הרגשתי אותו דבר. אני חיה בבית שאני מרגישה בו לבד. זה שחזור של אותו דבר. כן. ולכן אני עכשיו מביאה את השאלה הזאת אלייך, אם את יכולה לזהות את המקום הזה. כן, את האמת שקפץ לי, דבר ראשון שקפץ לי לראש, שנתת לי את הדוגמה, שזה אולי קצת דומה למה שאת מתארת, אבל אני גדלתי בבית שההורים התגרשו, בערך באותו שלב שאני אחר כך בעצמי התגרשתי, שהילדים היו בערך באותם גילאים, ככה חילקו את הזה. בקיצור, אני אקצר את הסיפור, אבל יצא שכאילו בעצם אני ואח שלי, שאנחנו שנינו אחים יחידים כאילו, ובעצם גדלנו אצל אבא שלי, והיינו מתראים עם אמא שלי לפעמים. והדבר הזה נראה לי יצר אצלי קודם כל עצמאות מאוד מאוד גדולה, ובשיתוף עם לבדות מסוימת, ולבד, המון לבד, ולהתרגל להיות לבד, ולעשות דברים לבד, ואין עין שפוקחת עליי בשום צורה. אני הפכתי להיות הבן אדם שמבקר את עצמו, ונותן את הגבולות לעצמו, זאת אומרת, לא היה עליי בעצם שום פיקוח של הורה, או מישהו כאילו סמכות מסוימת, וכאילו הייתי ממש, אני חושבת, בהעתקה לנישואים שלי, הבן זוג שלי כאילו הקודם היה בעצם
נותן לי המון את החופש הזה, שזה לכאורה מדהים, אבל הוא גם כאילו פחות, זה כמו שכאילו לא היה אכפת לו בעצם, איפה אני מסתובבת, מה אני עושה, מה העולם הפנימי שלי, מה אני חושבת, מה הרגשות שלי, איך עבר עליי היום, כל מיני דברים פנימיים כאלה שאתה מצד אחד יש את החופש לעשות מה בא לי, בסדר? זה לא שכאילו עשיתי מה בא לי, אבל כן, החופש באמת כאילו בא לי עכשיו להירשם לקורס, בא לי ללכת לראות סרט, בא לי לקנות לעצמי בגד, אין איזה הגבלות או כאילו מתערב לי בחיים, שזה כאילו דבר שצריך להיות בזוגיות, אני לא חושבת. אבל פה זה לקח את זה לכיוון הזה, שזה בעצם שחזר את מה שהרגשתי בתור ילדה, שאיפשהו להורים שלי יש להם כל כך הרבה להתעסק בחיים שלהם ובעבודה ובהישרדות ובהכל, שכאילו זה פחות היה כאילו מעניין אותם איפה אני מסתובבת ומה אני עושה. והייתה שם כמיהה בתור ילדה לעיניים ולסמכות? כן שיראו, כן שיגבילו, כן שיגידו לך? כנראה שכן, לא הייתי מודעת לזה כי וואלה, חשבתי שאני, אבל בצביטה קטנה פנימה, ושאני חושבת על זה כאילו בתור בוגרת היום, אז אין ספק שהייתה כמיהה, וכל ילד רוצה שההורים יחכו לו, ויחכו לו עם ארוחה חמה, וישאלו אותו איפה הוא היה, ויתעניינו ביום שלו, וידברו איתו טיפה מעבר. לא יודע, זה כזה שנות ה-80, ההורים לא ידעו כלום על הילדים. אני אומרת לך, ההורים שלי לא ידעו כלום עליי, שום כלום ושום דבר. ואותו דבר הבעל שלי, הוא לא ידע עליי כלום ושום דבר. הוא ידע את המעטפת החיצונית, כמו שכולם מבחוץ יודעים. אבל הוא גם כאילו זה הרגש שזה לא באמת מעניין אותו גם. כאילו, מבינה מה אני אומרת? אז את מחזקת את הנקודה שלי, שהיא פשוט... שחזרת. כן. זאת אומרת, קודם כל זה מרתק להבין את המקום הזה. את לא חושבת? מאוד, שאתה משחזר את הדברים האלה. שאתה משחזר את הדברים שהחיים שלך הם העתק הדבק אחד לאחד בעצם למשהו שהוא רטט פנימי ילדי, ולא משנה איזה תפאורה את מלבישה על זה, ולא משנה שגדלת והחלף מקום פיזי והתפתחת, ואת חושבת שאת בוחרת בחירה חופשית. יותר מזה אני אגיד, שמה שאת חושבת שהוא יתרון ומתנה וברכה, ואולי אפילו מתאהבת בגללו, כי זה משהו שאת מזהה מהבית, אז אנחנו נמשכים לרטט שאנחנו מכירים. אז אנחנו שם הגענו הביתה, ואת שאהבה נפשנו, בתהליך האמיתי הזה, שאת חוקרת פנימה, ובסוף הדבר הזה מתפרק, כי זה לא באמת רצון הנשמה. רצון הנשמה, הריפוי, היה שמישהו יראה אותי, ידאג לי, יתעניין בי, כן. יחכה לי מהארוחה החמה. שם נעשית העבודה והריפוי, ובגלל זה גם הרבה פעמים זה הסיבה לפרידה, לגירושין. זאת אומרת, זה כאילו בעצם משתנה בסוף. אז אני חושבת שלנשים שלפעמים לא יודעות לשים אפילו מה לא עובד שם, זה יכול להיות כלי מדהים. נכון. לחשוב על הילדות שלנו, לחשוב מה לא עבד שם, לחשוב מה באמת רצינו בתור ילדות, ולא להתבלבל עם הסיפור הפנימי שאנחנו נאחזות בו היום בכל מחיר, רק לא לפרק את הבית, אנחנו עוד נדבר על המושג הנוראי הזה, אבל להתחיל, זה מין כזה חדר כל כך מבולגן שאתה לא יודע מאיפה להתחיל, אבל הנה קצה. אני יכול להתחיל מהקצה הזה. כן, אני חושבת להגיד גם יותר מזה, שאם כאילו תבחני מערכות יחסים וזוגיות של אנשים, את תראי שכמעט כל האנשים בוחרים זוגיות שקשורה לאחד ההורים שלהם, כאילו או לאבא או לאמא, מבחינת דמיון. ודווקא לדברים הפחות טובים, לא הדברים הטובים, אלא הדברים הפחות טובים שאתה כביכול חווית מאחד ההורים שלך, או משהו שמאפיין אותו. אני למשל הייתי בטוחה, ואני בטוחה שגם את, שבחרתי הכי רחוק מההורים שלי. מה זה? שנות אור. שנות אור, אבל בפועל,
ברטטים של הרגש זה לא נכון. נכון. כי זה בדיוק אותה מעטפת של התעלמות כזה, לא התעלמות, כי זה לא בדיוק התעלמות, אני לא יודעת איך להסביר את זה. זה פשוט חוסר מודעות, אתה חי את החיים שלך, וקוראים כל מיני תהליכים. עוד פעם, כשאתה מבין, קודם כל שמשהו לא עובד, יש לזה, זה לא בא ביום, זה לא מקרה אחד שאתה מבין שמשהו לא עובד, זה מין הבלחות כאלה, עדינות, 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 פתאום זה איזה קיבוץ, פתאום אמרו לך איזה משהו שיושב לך לא טוב, פתאום זה איזה תחושה שאת יכולה לשבת לראות עם הבן זוג שלך את הסדרה שלכם, אבל להרגיש את הבדידות, להרגיש שאת יושבת בסלון עם הבן זוג שלך, ואין שם את מה שהבטיחו לנו בלוי דווי ואיזה יופי, ואנחנו עכשיו ככה נוסעים לעבר השקיעה. כל אישה וכל גבר יודעים בדיוק על מה אני מדברת. זה יכול להיות אפילו הצניחה האנרגטית הזאת שאת יושבת בבית עם הילדים, בלי הילדים, ופתאום הרכב שלו נכנס לחנייה, ויש איזו נחיתה כזאת. זה יכול להיות מאית שנייה, אפילו את לא תרשי לעצמך בהתחלה, לתת דרור למקום הזה של להגיד, וואי, אני מתבאסת שהוא הגיע. לא, זה מאית שנייה, זה כאילו הנשמה יודעת לפני שהיא מרשה למיינד בכלל להתעסק עם הדבר הזה, כי מאלף סיבות כנראה התנאים עוד לא הבשילו בכלל, שתפגשי את עצמך במקום הזה, כן? כן. זה מדהים כמה התהליך הזה הוא עדין, והוא לוקח את הזמן שלו, והוא לא סתם כזה, כי זה באמת עניין גדול, במיוחד שמעורבים ילדים, בגלל זה אני אומרת את זה. אבל זה הקטנות. זה הקטנות, זה הדברים האלה של היום-יום, שאת יכולה להיכנס אחרי מספרה ולא ישימו לב. כן. קטנות. זה בעיקר לא לשים לב כאילו לעניינים של רגשות, שאתה יכול לשבת, אני זוכרת עצמי בקיצון, יושבת בארוחת ערב, וזולגות לי דמעות, כאילו, כי עבר עליי משהו קשה. ואף אחד לא שם לב לזה. כאילו, אף אחד בבית שלי לא שם לב לזה. שאת מכינה את הארוחה ומגישה, ואת יושבת איתם. וכולי עצובה, ואף אחד לא שואל אותי, מה קרה? מה שלומך? מה עובר עלייך? מה? כאילו, זה, אני חושבת, שבר אצלי, זה כבר היה לקראת הסוף, כן, אבל זה שבר אצלי משהו מאוד מאוד, זה שבר אצלי, את המיתוס הזה והבנתי שאני לא יכולה להיות במקום כזה. אני רוצה לעצמי משהו אחר. הייתה לך נקודה אחת כזאת שאמרת, אוקיי, רצף אירועים, אבל אני אשאל את השאלה בשני חלקים. אחד, האם לאורך השנים תמיד ידעת שהנשמה שלך לא מקבלת המענה המיטיב שלא אוהבים אותך כמו שאת צריכה שאוהבו אותך? והאם היה רגע אחד שאמרת, אוקיי, זאת נקודת העל חזור? אני רואה על זה, ואני רואה את זה בסרטים, ואני חושבת שאולי זה רק בספרים ובסרטים, הדבר הזה שנורא הכלתי לו, התחושה הטוטלית הזאת והאהבה נורא המרגשת הזאת שהרגשתי אותה בבטן, אבל רק ראיתי אותה בחוץ, לא חוויתי אותה, כן. לא בתור נערה, לא בקשרים שהיו לי אחרי זה. זה תמיד היו דברים שהם היו, יכול להיות שהם היו חזקים, וגם הקשר הספציפי שאנחנו מדברים עליו, שהוא הקשר המרכזי של החיים שלי, היה מאוד חזק, והייתה שם אהבה והכל, אבל לא היה את הדבר הזה, את המערבולת הזאת, ואת התחושה כאילו של העירות בכל הגוף, ואת הנתינה, זה ממשיך לזוגיות גם אחר כך, שאולי פחות רואים אותה בסרטים, אבל כן, אני יכולה היום להעיד שאני חווה אותה. אז כן, אז הרגשתי שאני עוף מוזר כזה, שכאילו, אולי זה ככה העולם, אבל אני לא מרגישה שייכת לעולם הזה, כי כאילו יש בי משהו שרוצה לאהוב אחרת, אבל אולי זה ככה אוהבים, או ככה מגדלים את הילדים, את מבינה מה אני אומרת? כן. כאילו, השלמתי עם זה בצורה מסוימת, אבל אי אפשר באמת להשלים עם דבר כזה, אם הנשמה שלך צועקת למשהו אחר, או רוצה כאילו לפרוח. ואני בן אדם שכאילו, באמת, תמיד כל החיים נורא היה חשוב לי,
אני חושבת שאפילו זה יותר מחשוב, זה מי שאני, לפרוח הזה. אז זה פשוט עשה את הדרך, בין אם התנגדתי או לא התנגדתי, או כן התנגדתי, ובגלל זה, לשאלה השנייה שלך, לא יודעת אם יש רגע אחד שהוא על חזור, אבל יש מספר רגעים, שאם אני חוזרת אחורה בזיכרון, שהם התחילו לעשות שברים כאלה, שאולי בסוף היה רק משהו קטן, שזהו. אבל זה היה בנוי על המון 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 רגעים כאלה שהם לאט לאט שברו את העניין הזה. עכשיו עוד פעם, אני חושבת שיש הרבה סיטואציות שאפשר לטפל במקום הזה. זה לא תמיד חייב ללכת לכיוון של לפרק, לשבור, לזה. אם יש התאמה בין הנשמות, כאילו, אז יכול להיות שאם מטפלים בדבר הזה, וכל אחד מביא את התקשורת ומדבר על הדברים. מאוד, תודה מאוד, שאת מעלה את זה, חשוב להגיד מאוד. ולדייק, זה לא מקום שמעודד פרדות, זה מקום שמעודד זוגיות טובה ובחירה בעצמנו, זה הכל. זה לא, בלי קשר לתוצאה. התוצאה היא תוצאה. אנחנו בעצם רוצות להביא כבוד לעצמנו ולתהליך ולתת מקום למסע שלנו בזמן הזה על כדור הארץ, אבל שיהיה מסע אמיתי, אוקיי? מסע אותנטי. וזה אומר הרבה אומץ, זה אומר הרבה כאב, אבל השכר הוא גם מאוד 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 גדול. ולכן גם את יושבת פה, ולכן גם אנחנו בוראות את הפודקאסט הזה, שלא סתם נקרא מתרגשות. למה דווקא מתרגשות? בסדר, נכון, אנחנו רוצות למתג מחדש את הגירושים, מילה נוראית. אף אחד לא גירש אותנו, אנחנו לא מגרשות אף אחד, לא רלוונטי. אבל גם אני וגם את זכינו להתהלך בפאקינג גן עדן. מהרגע, ואני אומרת מהרגע, שבחרנו בנו, אני לא מדברת על זה שלא היו דברים קשים, כואבים וזה, זה לא קשור. אבל ברגע שבחרנו בנו, זה כאילו בום, זה מפץ גדול, ואלוהים מרעיף עליך פירות, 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 ואתה לא יכול לחזור לחיות אחרת, ואתה מבין, את מבינה לאט לאט שכל פעם שאת מתמודדת עם איזשהו פחד, וזה הולך וזה נהיה ברומטר פנימי עדין כזה, שכל פעם שאת מחרטטת את עצמך את כבר יודעת, כל פעם שאת מתכווצת את מרגישה, כל פעם שאת לא אותנטית עם עצמך את יודעת, לא משנה אם זה באימהות, בעבודה, במערכת היחסים, קודם כל שהכל, הכל, הכל בתוכנו, וכל פעם שאת פורמת איזשהו כאב, איזשהו פצע, איזשהו עניין עם עצמך מול עצמך, באמת, זה מאית שנייה עד שאת מקבלת את התוצאה הטובה בחוץ. אז בואי תספרי לי, יש לך עשור של דברים חזקים שאת זוכרת, של מתנות, זה יכול להיות קשור לאימהות, לעבודה, להגשמה, למערכת הזוגית החדשה שלך, לתפיסתך את עצמך, זאת אומרת, אישה שיושבת עכשיו בכאב לפני הגירושין, או בשנה הראשונה שהיא מאוד מאוד קשה, ואנחנו בטח נדבר עליה גם בפרקים כל הזמן, כשהמוח הוא בקושי או בפחד, הוא לא רואה את התמונה הבאה. נקודה, אין מה לעשות. אם עכשיו אני רעבה, אני לא יכולה לשבת ולדמיין את עצמי באיזה סובה, בואו לא נחרטט את עצמנו. כשאנחנו בהישרדות, כשאנחנו בקושי, כשאנחנו בבעתה שלנו, המוח קשה לו לייצר את התמונה הבאה. ונשים אהובות, מתוקות, יש תמונה הבאה, והיא התמונה גם הכי הארוכה והכי מדהימה שאתם לא מסוגלות לדמיין אותה. זאת אומרת, ויותר מזה רגע אני אגיד, שהדבר שבגללו אנחנו לא זזות, והדבר שבגללו אנחנו הכי מפחדות לפרק את החבילה, שזה בעצם הדבר שמשאיר אותנו באותו מקום, זה אנחנו כבר חוות אותו ברגע הזה. זאת אומרת, אם אישה לא טוב לה, והיא בודדה, וקשה לה, והיא נבגדת, והיא לא משנה מה, כל אחד והסיפור שלה, והיא לא מפרקת את הבית כי היא מפחדת להיות לבד, אז
בוקר טוב אליהו, כבר עכשיו את לבד. ואת לא יכולה להיות יותר לבד מהלבד שאת מרגישה עכשיו, אין לך מושג אפילו. שבשנייה שאת תבחרי בעצמך ותגידי אני ראויה למשהו אחר ואני מעיזה, את תראי איך הלבד הזה משנה צורה ואת לא מרגישה יותר ככה. גם אם פיזית את לבד ואת לא בזוגיות, אוקיי? אז זה למשל דוגמה לדבר כזה. אז בואו נדבר על האין סוף מתנות שמחכות לנו מעבר ליער מחשפות הזה עם הביצות והדברים שעברנו בשנה הראשונה. כן, אני חושבת שבהחלט מחכות המון מתנות, וגם אני מאוד מתחברת למילה מתרגשות בגלל הדבר הזה, כי יש משהו מאוד מרגש בלהתחיל פתאום פרק חדש בחיים שלך, גם אם זה אחרי גירושים בעצם, כמו שאמרנו, להכיר את עצמך ולהתחיל חיים אחרים. אז כן, אז אני חושבת שהן מצטרפות לזה המון המון מתנות. אני חושבת שאי אפשר אבל לנתק את המתנות האלה מאיזושהי עבודה שאתה צריך לעשות עם עצמך. חד משמעית. כי אם אני אשאר אותו דבר, כמו שהייתי בנישואים, ואני פשוט רק אתגרש וישאר אותו דבר, אז או שאני אמשוך את אותו בן זוג, או זוגיות שהיא תהיה די דומה למה שהיה לי. או שאין מתנות. או שכן, או שאני פשוט אהיה בתוך הקושי כי באמת זה לא פשוט, לא כלכלית ולא אישית ולא רגשית ולא נפשית, וכן יש התמודדויות. אבל דווקא ההתמודדויות הכי מבעיטות שהיו, לפחות לי, למשל נגיד הקטע של הילדים. זה ההתמודדויות שהם עברו הכי בקלות, ודווקא דברים שלא חשבתי עליהם באו לפתחי בתוך השלבים האלה של השנה, שנתיים אחרי הגירושים. אז זה מצחיק, אי אפשר ממש לתכנן מה יקרה לך. אבל מה שכן, זה בהחלט מרגש. כי הזדמנות חדשה בחיים, לקבל משהו חדש, לאהוב, להרגיש, להתקדם לאנשהו, ללכת בכיוון אחר. וואלה, מצאת אהבה אחרי הגירושים שלך? מצאתי אהבה מאוד מאוד גדולה. אהבת עולם, אהבת חיים, אהבה שלא דמיינתי, מה שקראתי אז, מה שסיפרתי בספרים, בסרטים והכל. פגשתי את האהבה הזאת בחיים שלי, וזה דבר ענק, ואם לא הייתי נגיד עושה את הצעד הזה, אז גם לא הייתי חובה את הדבר הזה. אז במשקולת שלי, בתור הבן אדם אני חושבת שהייתי מפספסת משהו מאוד ענק בחיים שלי, כי זה מהות החיים בעיניי, הדברים האלה, מזה אני ניזונה וחיה. אולי יש אנשים שחשוב להם דברים אחרים לדברים האלה, ואני מכבדת את זה. אני גם חושבת שלא כל אחד יכול לצאת למסע הזה, אתה צריך להיות מוכן לו. אתה צריך להכין את עצמך, וזה בסדר להכין את עצמך. וזה בסדר לעשות את כל להתבחבש עם זה עד שאתה מגיע לרגע שאתה יכול ומרגיש, או שקלו כל הקיצים, לא יודעת מה, כל אחד מהמקום שלו. אני לא חושבת שיצאתי לדרך הזאת מקלו כל הקיצים. דווקא כאילו קצת נזרקתי למקום הזה. אולי לא הייתי עושה את הצעד כל כך מהר כמו שזה התרחש. אבל אני באמת, אני חושבת שגיליתי על עצמי המון דברים, וזה המתנה הכי גדולה שקיבלתי. מעבר לעזבי את הזוגיות, עזבי את הקשר החדש עם הילדים שנוצר, מאוד מאוד אינטימי ואחר בתוך משפחה, זאת אומרת, להיות לבד עם הילדים, נכון זה קשה, אבל זה גם, יש בזה וואו, כאילו אתה לומד על הילדים שלך משהו אחר לגמרי, וגם הילדים יש להם כוח הסתגלות אדיר, זה מדהים לראות את זה, הם פשוט כאילו, הזרימה שלהם עם מה שקורה, הלוואי והיינו כמוהם, את היכולת הזאת. כאילו, זה יכולת שאנחנו לאט לאט עם השנים מאבדים, וזה מבאס, כאילו, במקום הזה. אני חושבת שהמתנות שקיבלתי עם עצמי, הם באו עם עבודה ושכר מאוד מאוד גדול בתמורה. כל פעם שעשיתי עבודה ונכנסתי לטפל במשהו אחר, למשל, אני אתן לך דוגמה אחת, בסדר? רגשות אשם. אוקיי? רגשות אשם זה משהו
יצאתי איתו מהגירושים האלה. משהו שכאילו סחבתי, זה היה משקולת. אולי כמה שנים טובות. לא סתם המילה, השם בהיפוך אותיות היא מסע. וואו. והנה אמרת, זה משקולת. נכון. אדם, השם סוחב מסע. וסתם. הכי סתם. ממש, זה כאילו הרגשות מיותרים. ואפילו לא ידעתי להגדיר אותם עד הסוף, פשוט כל הזמן התנהלתי מהמקום הזה. וכשעשיתי את העבודה עם עצמי, להשתחרר מזה, לסלוח, למחול, לראות את הדברים אחרת. השתחרר מעליי משהו של שנים, שהבנתי שזה בכלל לא קשור לגירושים, שהרגשות השם עוד היו איתי way back. והדבר הזה שחרר אותי ברמה של, זה הרוגתקה. זה מה שנקרא, יאללה, אופי קדימה עכשיו. שום דבר כבר לא יושב לך על הכנפיים. בהקשר שלי. זה היה משהו מאוד מאוד גדול. וריפוי לדורות. כן. עכשיו, עוד פעם, לא יודעת. אני אומרת, זה קרה אחרי הגירושים. זה קרה בגלל שנכנסתי לאיזשהו מסע כזה עם עצמי. זה חד משמעית. וזה חייב להיות מחובר ביחד, הדבר הזה. אבל זה מחכה מעבר לפינה. זה מחכה, ממתין בסבלנות ובאהבה, ואני חושבת שכל, אם אני נגיד צריכה להגיד משהו למישהי שעומדת בפתח התאום הזה, אני אפילו דרך אגב עשיתי עבודה על זה במה שאני יוצרת, בצרפות, על אישה שעומדת במין גשר כזה, בפתח הקצה של הגשר, כשלמטה יש תאום, והיא לא יודעת אם לעשות את הצעד, אבל ברגע שהיא עושה את הצעד והיא מתחילה לעבור את הגשר, אז שיבצתי לה על כל הסמלה של היהלומים, וכאילו, היא עוברת לצד מואר, אין מה לעשות, את בוחרת בעצמך, את כבר במקום אחר. וזו עבודה חזקה, זו עבודה שככה נשארה אצלי במיינד, היא מלווה אותי. והיא חזקה מעצם היותה, כי הבחירה בעצמך היא האור הגדול. איך הסביבה שלך הגיבה לדבר הזה? זאת אומרת, את יודעת, יש כאלה שעוברות את המקום הזה עם תמיכה מאוד גדולה, ויש נשים שהן לבד, ויש כאלה שמגלות באופן מפתיע שמי שהיו בטוחות שתתמוך בהן, לא מסוגלות להכיל את הפרידה הזאת. זאת אומרת, כל אחת, ואני מעלה את זה בכוונה כאן, כי זה אישיו. זה עניין, את יודעת, אנחנו נשים, יש בנו איזה שהם חיבורים עמוקים, אולי אפילו משהו שבטי, אפילו שאני ואת לא נשים שבטיות, אבל עדיין יש לנו חברות טובות, חברות של שנים, חברות של עשורים, ואני בחוויה האישית שלי עברתי את הדבר אולי הכי קשה, את השנה הזאת, שאגב, השנה הזאת זה היה התפרקות של עוד דברים בחיים שלי, גם ברמה של העבודה, גם ברמה של הקהילה, של החברות, נכון. גם ברמה של הזוגיות. זאת אומרת, כל הדברים הכל כך גדולים שהם עוגנים בחיים של אדם, התנפצו לי בפנים, והייתי צריכה להתחיל, אני לא יודעת אפילו מה המילים של זה, כי הייתי במנגנון הישרדות. היום אני יכולה להסתכל על זה מאחור, אבל אני כן זוכרת חברה מאוד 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 טובה שלי, שהיו לנו שיחות משותפות כשהיינו נשואות, ואת יודעת, והיינו בבוקר, ורק ילדנו, וילדה ראשונה, שנייה, אני כבר לא זוכרת, אבל לא משנה, זה היה לנו מין שם קוד כזה, טוב, ממי, שמתי פירה על הגז, כאילו תפוח אדמה על הגז, פירה, משהו כזה, אני לא זוכרת בדיוק. זאת אומרת, יש עניינים עם הבן זוג, היה עניין, והיינו משתפות, ולפעמים זה מצחיק, ולפעמים זה עצוב, ולפעמים אתה מזדהה, ולא משנה, עברנו את זה ביחד. והיא חברה שאני מאוד אוהבת עד היום, כפרה עליה, אבל ברגע בישרתי את הדבר הזה שזהו, אני ככה לא חיה יותר, נגמר הסיפור, היא לא יכלה להכיל את זה. כנראה שמהעיניים שלה זה כל כך איים על המקום שלה, כי הרי היה לנו מכנה משותף שלא טוב לנו, זה לא סתם.
שלא קיבלתי לא תמיכה ולא הכרה ולא עזרה ולא שום דבר. והלב שלי נסגר להרבה מאוד שנים במקום הזה. אז אני רוצה לשאול אותך, איך הסביבה שלך הגיבה? תראי, יש לזה שני צדדים. היא לא הגיבה טוב. הרוב הסביבה, מצד אחד זה לא היה שאני יכולה להגיד וואו, קיבלתי חיבוקים מכל הכיוונים. מצד שני, אני חושבת שדווקא גיליתי דרך הדבר הזה, מי באמת, זאת אומרת, משהו על הגרעיניות, על המשפחה הגרעינית שלי, המשפחה שלי, קיבלתי תמיכה מדהימה, ואנשים שבאמת חשובים לי, ואנשים שפחות קיבלו, התרחקו, וחלק גם לא נמצאים היום בחיים שלי, וזה בסדר, כאילו זה פתח מקום אולי להכיר אנשים חדשים, או בכלל כל התפיסה הזאת של החברים, או של הדברים האלה, אני חושבת שכאילו השתנתה אצלי בעקבות הדבר הזה, שלגמרי לא היה פשוט להכיל. אבל ברגע שכאילו הבנתי שזה בעצם לא קשור אליי, זה קשור אליהם, הם הרי מהעולם שלהם. החברה הזאת שאת מדברת עליה, היא הרי לא יכלה להכיל את זה, לא כי היא לא מאחלת לך בהצלחה והיא רוצה בטובתך וכל הדבר הזה, היא ישר לקחה את זה לחיים שלה, ואיך היא עדיין תקועה והיא לא יודעת מה, כאילו, זה מפחיד אותה. הפחד הנורא הזה שכאילו אחת מהחברות שלך פתאום חותכת, פתאום עושה, וואו, פתאום כל החיים שלה משתנים, זה עושה כאילו, זה מערבל את עכשיו, מי שהוא לא מספיק במודעות ויודע לעשות את ההפרדה הזאת, ואפילו אם זה לרגע מערבב אותך, אתה רגע בא לתמוך בחברה המאוד מאוד טובה שלי, שעכשיו עוברת את הדבר הזה, מצד שני אני חושבת שקיבלת מתנות בדמות חברות חדשות מאוד מאוד טובות שנכנסו לחיים שלך. וגם אני קיבלתי מתנות שכאילו, נגיד אני יכולה להגיד לפחות על המשפחה שלי, שמו אור אחר, שלפני זה הם היו כאילו, תמיד הבחירה השנייה שלי, תמיד זה היה חברים, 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 חברות. ופתאום הבנתי שהמשפחה, זה שם אני שמה את הכוח בחיים שלי היום, במשפחה שלי. במשפחה, בהורים שלי, באח שלי, בדודה שלי, בילדות שלי, בזוגיות שלי, בכל המעטפת, כאילו, בבנות, כאילו, ואני מאושרת בזה. כאילו, עשיתי פיסי במקום הזה, קשה לי לחזור למקום הזועם. היו שנים שכעסתי, אין ספק. אני לא שם יותר, אין לי את המקום הזה. אני יכולה להבין אותו, ואני יכולה גם להבין למה הוא קרה, ואני כאילו הולכת הלאה עם זה. מבינה? אני כאילו, אני בעצם, אני מסתכלת על זה גם חלק מהשינוי שעברתי, שאני מסתכלת היום על התמורות שזה הוביל אותי למקום וליכולת להיפתח לאנשים חדשים, למקומות חדשים, לא לתת לזה לעכב אותי ולא לתת לזה לפגוע בי, לא לקחת את זה באופן אישי. זה שייך אליהן, זה שייך לעולם שלהם, זה שייך לפחדים שלהם. זה לא שייך אליי, ואני, וואלה, הולכת קדימה. וזה, אני חושבת שלאט לאט זה פתח לי את כל החיים. זה אומר שהעבודה, הכל התחיל לפרוח, כאילו זה לא הזוגיות, העבודה, האימהות שעברה גם משבר, והכל כאילו לאט לאט, כל דבר בקצב שלו, כן? אבל זה מה שלי באופן אישי קרה, וקורה עדיין. זהו, אני חושבת אפילו מבחינת הנראות, המראה החיצוני? המראה החיצוני, כאילו, שאתה קם בבוקר ואתה מין כזה, כאילו, דרוס. דרוס, וזוגיות זה, ויאללה, לא. עכשיו כולך עם גלם. כן, קרמה, זה חשוב לי, זה כאילו בא לי, זה מרגש אותי, אתה כל יום פוגש אנשים חדשים, זה אפילו לא קשור עכשיו
יש איזה משהו כזה שמאיר את האש הפנימית הזאת, וזה משהו שאני באופן אישי, ככה אני רוצה לחיות. עם האש הזאת, עם המיצוי העצמי הזה, עם הלהגיד מה שאני רוצה. למדתי לדבר תקשורתית המון. המון גם בזכות הזוגיות החדשה, שהיא לא חדשה כבר, היא המון שנים, אבל כאילו הזוגיות הזו, שאולי הגיע הזמן שנחשוף אותה. אולי נחשוף אותה. אבל כן, אז גבירותיי ורבותיי. שאני אגיד, שאת תגידי? תגידי את. טוב, אז את הבאת אותי. אני הבאתי אותך, אז באמת בחרתי את הפרק הראשון לבחור עם העזר כנגדי. זה הזמן להגיד שאנחנו בנות זוג. אנחנו בעצם אחת לשנייה הזוגיות החדשה, פרק ב', אחת של השנייה אחרי התהליכים המורכבים שעברנו. אני היום יכולה להגיד שבפה מלא שהגעתי הביתה פעמיים, גם בזכות העבודה הפנימית שעשיתי ותהליך עמוק של אהבה עצמית, והאהבה העצמית הזאת והבחירה בעצמי בעצם הגיש לי היקום את ההשתקפות בדמותך, בדמות הזוגיות הזאת שיש לנו היום, שהיא זוגיות אחרת לחלוטין. נכון. גם ממה שהייתה לי, אבל מעבר לזה אני חושבת שהמקום הזה שאומרים לנו שזוגיות זה אוסף של פשרות, ומה שרואים בסרטים לא קיים, וכל מיני אמירות כאלה שאני בוודאות היום יודעת שזה לא נכון, וגם לילדות שלי אני לא אגיד את זה, כי יש אהבה כזאת. לגמרי, תקשיבי, את לא מאמינה, לא סיפרתי לך את זה, אבל כשהייתי השבוע בפילאטיס, אז הייתה, לפני שהתחילה את השיעור וזה, אז היה שיחה כזה, כל אחת באה עם המטענים על בעלה, ואז הם התחילו בשיחה כזאת, אני כאילו התבאסתי שלא התערבתי בשיחה הזאת, אבל הרגשתי כאילו לא שייכת לשם. כי כל אחת כאילו באה ואמרה שוואלה, וזה כאילו, ובכלל הוא דומה, היא כאילו אחת מהבנות שמה, אמרה לא רק שכאילו היא מרגישה שהיא התחתנה, כאילו היא מרגישה שהיא התחתנה עם האבא של הבן זוג שלה, כאילו שהיא עם חמה. כן, עם חמה, וכאילו שהוא בן אדם נוראי, וכאילו היא רואה את בעלה נייטמר. וכאילו, ועוד אחת הצטרפה ואמרה שהיא לא יכולה לסבול את בעלה, היא לא יכולה לסבול איך שהוא נושם, איך שהיא רואה שהוא מתעורר, היא טסה מהבית החוצה. כאילו, וככה הם חיות. וזה בסדר מבחינתן, כאילו, הם גם המשיכו לחיות. זה כאילו העניין. עכשיו, הכל סבבה, כאילו, אם זה מתוך בחירה, אם זה מתוך זה, אבל זה משהו שלא נגענו בו, אולי את רוצה לגעת בו בפרקים אני חושבת, כן, בפרקים הבאים, אבל במשהו התרבותי הזה, רק אני אגיד, שכאילו, למה בכלל התפיסה היא להיות בתוך מקום כזה, שכאילו... שזה מה שזה. שזה מה שזה, גם אני הייתי בזה, גם את היית בזה, כאילו, אנחנו הוצאנו את עצמנו מזה, אבל זה מה שרווח. אז אוקיי, אז הוא כאילו נוחר, יש לו שערות באוזניים, אני לא נמשכת אליו, כל מה שהוא אומר מעצבן אותי. אבל זה עטוף, הוא אבא טוב, ככה זה כל המערכות יחסים. נכון. יש לך עבודה טובה, הוא מפרנס, הוא כל המעטפת. אבל בסדר, יש לנו עוד הרבה פרקים ועוד הרבה דברים לגעת בהם. לקראת סיום, חשבתי לסיים עם... לעשות איזשהו קלוז'ר כזה, כי פתחתי בעולם הפוך ראיתי, ואני רוצה בעצם לסיים עם פוסט שכתבתי ב-2022, שגם מתקשר לאחר הצהריים שלנו היום עם 4 הסכמות, וגם דווקא היום שאנחנו ב-2024, תחילת 2024, בעצם להראות גם את התהליך וגם את אוקיי, אז קחו מטאטא ותטאטאו את העולם בחוץ. תתחילו בחדר המדרגות, משם תצאו לרחוב ותתחילו לסדר, לנקות, להזיז דברים למקום שאתם חושבים שנכונים. אחרי שתסיימו את הרחוב, תזרמו לרחוב ליד. תקפידו, כמו שאתם עושים בכל רגע, להסתכל על חלונות הראווה. הם לא מסודרים כמו שאתם רוצים. תיכנסו, תסדרו ותנקו. אם תראו לוחות מודעות מהוהים, תכניסו צבע, או תקלפו את הכל, אבל לא לעצור לרגע, משם תעברו לרחוב נוסף.
אין לי מושג בצומת הגדולה לאיזה רחוב, תיכנסו, אבל תנקו. אתם חייבים לפחות לנקות, לסדר, להגיב ולתת את הדעת לכל מדינת ישראל, סבבה? לעבור כל רחוב, תצחצחו כל שלט, תחזקו כל מעבר חצייה, תגזמו כל שיח. אני רוצה מכם תגובה, חוות דעת ופעולה לכל מה שמתרחש שם בחוץ, אוקיי? איך זה מרגיש אחרי שסיימתם את באר טוביה, את גשר הפקק, את ירוחם? תגידו, איך זה נשמע לכם? פאק, איך לימדו אותנו לחיות כך? להגיב נון סטופ לתוצאות מוגמרות בחוץ, שאפילו לא קשורות אלינו, וגם כאלה שכן. אבל משימה כזאת בלתי אפשרית, מיותרת ולא נכונה, שמחלה את כוחותינו פיסה אחר פיסה. זה הגיוני זה? לא. החיים הם משחק שהחלק הכי חשוב במשחק הוא לגלות את החוקים בעצמכם. זה השלב הראשון, והוא השלב הארוך ביותר. אם רק מישהו היה אומר לי שעולם הפוך ראיתי, שאפילו למחשבות של עצמי אין לי מה להתערבב שם, אפילו הן לא שלי. אם רק הייתי יודעת כמה המוח עצלן, האגו דחיין, והעולם הוא עולם של רטטים, וורטקסים וביברציות, הייתי מזמן מכניסה את המטאטא הזה לארון. ימים של חיווטים חדשים ועדינים ללב. תודה לאל שהכל בתוכנו. תודה לרוח החדשה מהניילון שנושבת בתוכי. אחרי חורף פנימי, אמיץ ולא מתפשר, ימים של אביב אמיתי. תודה למי שבירך, עצר והרעיף ביום הולדתי ה-44. שבועיים שהייתי עטופה מקיר לקיר. לפני הכל הענקתי מתנה לעצמי. לפני שמישהו חשב בכלל לתת לי משהו, נתתי לעצמי מתנה. 5 ימים בצימר בכליל לבד. היו שם קסמים אמיתיים וחיבור לפעימות היקום ברגעים אינטימיים. אני והבריאה. שיחות עם אלוהים וערוצים פתוחים. אהבתי אותי, בחרתי בי, הענקתי לי. הכל בשקט והחלה של כל הרגעים כולם. וההשתקפות שהגיעה אחרי שיצאתי משם, מהקרובים לי ביותר, הייתה היסטרית, קדושה בכל טוב. עברתי שבועיים שיצאתי מהם מדושנת עונג ובהודיה אינסופית. שמה כאן בעדינות וברוך שהמערכת היחסים היחידה שקיימת בעולם שלנו היא שלנו עם עצמנו. אין דבר אחר, חג חירות שמח. אז אני חושבת שהפוסט הזה אולי אורז לגמרי. הכי טוב נקודות רבות שנגענו בהן בפרק הזה. תודה. ותודה, אהבת חיי. תודה שהזמנת אותי. תודה שהגעת.